כאילו אתה בא לרופא, הוא אומר לך, אני רוצה לחסר לך בשורה טובה או רעה, אתה אומר לו, מה רעה? אתה אומר לו, זאת הטובה עבורי, הטובה זאת הרעה עבורי. אותו דבר הפוך, הוא אומר לך, תקשיב, לא מצאנו תרופה, אתה אומר לו, וואלה, כל הכבוד, בוא נעשה משימה. וזה אנחנו עושים על ידי זה שאנחנו מצמצמים את הסיבות. תכף היא תסביר איך, תכף היא תסביר איך, ועכשיו זה התחבר לי בסיינפלד, אחד הדברים שהאשימו אותו זה שכשאמרו, אמרו לג'ורג' שהקלה שלו מתה, החותנת שלו מתה. כן, אז הוא אמר, טוב, יאללה, בוא נצא לשתות. יש פרק כזה שאחר כך האשימו אותו, אמרו איזה מנוול הוא, אז היה גם איזה פרק שהוא נראה לי נפצע, אז אמרו, טוב, יאללה, בוא נצא לשתות. אבל זה כאילו כאילו, תראה איך לא אכפת לו. אז יש בזה שכל מאוד יפה, נגיד עכשיו ב-11 בספטמבר, אז עשו תמונה של האמריקאים שהסתכלו לבילנים ולא היה אכפת להם. אפשר עוד להגיד, אפשר להגיד אולי שהם שמחו אפילו. אולי היה אכפת להם. אנחנו מדברים על ההיגיון, מדברים על ההיגיון, אולי הם אפילו שמחו מזה. זה השכל שיש בתיאוריות הקונספירציה. כי תיאוריות הקונספירציה מנסות לומר שיש משהו, יש אנשים שרצו שזה יקרה. ויש דברים שזה גרם טוב אפילו שזה יקרה. יש את כל הצדדים של המדבר, הכל קיים. יש, מה, אני יכול להגיד לך דוגמה ששמתי לב, דוגמה על מלחמות וזה. אני שמתי לב על אנשים, אנשים כל כך פחדים מזה, משחקים אותם, אבל הם רוצים, זה יותר אמת שיש יותר חדשות, מעניין, יש תנועה, עניינים, מה אותה לעבוד? חיים על הגדול. כולם ככה משחקים אותם כאילו זה, ולא, אני בא להגיד שבכל ההפרעות הנפשיות, השכל, מי שרוצה להיות אלוהים, צריך לאמץ לעצמו גם את כל ההפרעות הנפשיות. צריך ללכת בספר, אם יש הפרעה נפשית שאין לו, להגיד למה אין לי אותה. מה עושים? זה בעיה רצינית. למה המשוגע הוא רואה, כשהוא רואה פיל, למה המשוגע הוא חושב שרודפים אחריו ואני לא? באיזה זכות? אלוהים זה הכל. הכל הכל. אתה אומר, לא, מה פתאום, אני משוגע בהצ'ר בן אדם חכם. אתה רוצה אלוהים? הכל אתה צריך. עכשיו, זה לא אומר שתגיד רק רודפים אחריי. תגיד גם לא רודפים אחריי, את כל ההפרעות. אחד יש לו רק רגשי נחיתות, רגע, למה יש לו יותר רגשי נחיתות ממני? אחד יש לו יותר ביטחון עצמי, רגע, למה יש לו ביטחון עצמי יותר ממני? אחד חושב שהוא אלוהים, למה זה? אחד חושב שהוא השטן, למה? מה איתי? יש אנשים, נגיד, שהוא מסתכל במראה, הוא לא רואה את עצמו. לא, איך זה לא שאני רואה את עצמי? למה הוא לא רואה את עצמו ואני רואה את עצמי? אני צריך גם לא לראות את עצמי. זה מה שכתבתי לרפסק. וגם את ההיפוך. הכל, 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 בכל, מכל, כל. ואם יש הפרעות נפשיות שלא חשבו עליהן, רגע, יש פה עוד שלוש שלא... יש הפרעה נפשית שהיא רק אחד לשלוש מאות שנה. מה איתה? איפה יש? איפה אני מבטא אותה? צריך את הסך הכל לשלם, אז בסוף אתה באחד מהם. אז יש לך את הפריבילגיה שאתה אלוהים. אוקיי, עכשיו תמשיכי. אז מה שאלת השאלות אני שאלת? איך אפשר לראות את ההיפוך? לא את השאלה. את ההיפוך. לוקחים את שני הצדדים, לוקחים, רוצה להיות בריא. למרות שתרצי, אולי תסבירי עוד משהו, שלא זה, שלא הסברנו פה. עוד דבר, שברגע שיש לך את שני הצדדים, אז מה קורה? בוא נעשה ככה. בוא נגיד שבן אדם אני אשאל כשאלה לכוונה. בן אדם נגיד רוצה להיות בריא, ורוצה להיות חולה. עכשיו, אם הוא חולה, לא, בוא נלך קודם כל על הפשוט. בן אדם, רגע שנייה, עכשיו, בוא נלך על הפשוט. בן אדם רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות חולה. בוא נגיד, לפחות זה מה שהוא חושב, שהוא רוצה. אז אם הוא חולה, טוב לו או לא טוב לו? לא. אם הוא חולה, רע לו. ואם הוא בריא? טוב לו. טוב לו. עכשיו, בוא נעשה בן אדם ש... את ההיפוך. בן אדם שרוצה להיות חולה ולא רוצה להיות בריא. אם הוא חולה? טוב לו. ואם הוא בריא? הלו, עכשיו מה קורה אם הוא גם רוצה להיות חולה וגם רוצה להיות בריא? מה קורה אז? אז תמיד גם טוב לו וגם חולה. לא. שמעת מי אמרה? מה אמרה? זה שונה. בשווה טוב לו וגם חולה. אם הוא גם רוצה להיות חולה וגם רוצה להיות בריא, אז אם הוא חולה, אז אם הוא בריא, זה טוב לו כי הוא רוצה להיות בריא. זה שהוא בריא ורע לו מזה שהוא רוצה להיות חולה. ומהצד שהוא רוצה להיות חולה רע לו שהוא בריא. ואם הוא חולה, ואם הוא חולה אז, טוב לו שהוא חולה, ורע לו מזה שהוא... כי הוא רוצה גם להיות חולה. מהצד שהוא רוצה להיות בריא, רע לו שהוא חולה. מהצד שהוא רוצה להיות חולה, טוב לו שהוא חולה. אז תמיד יש את שני... זאת אומרת, שגם טוב לו מזה שהוא בריא, וגם רע לו מזה שהוא בריא, גם טוב לו מזה שהוא חולה, גם רע לו מזה שהוא... עכשיו, מה טוב לו יותר, שהוא חולה או שהוא... תסתכלו, בוא נתרכז. בן אדם שמבין 100% שהוא רוצה להיות חולה, 100% שהוא רוצה להיות בריא. 50% שהוא רוצה להיות חולה, 50% שהוא רוצה להיות בריא. בן אדם שהוא רוצה להיות חולה ובריא באותו מידה. עכשיו הוא חולה.
או בריא, ממה הוא נהנה יותר? לא משנה לו. הבנתם? ואז מה שהוא קיבל כפריבילגיה שהוא לא רוצה לשנות. עכשיו אפשר להגיד תמיד רע לו, אפשר להגיד תמיד טוב לו, אבל הוא לא רוצה לשנות, כי זה שווה לו. תקשיבי, אם את רוצה להיות חולה, כמו שאת רוצה להיות בריאה, זאת אומרת שאם את בריאה, גם טוב לך וגם רע לך, ואם את חולה, גם טוב לך וגם רע לך. אבל הפריבילגיה שזה נתן לך, שקיבלת משהו שלא הלך אותו קודם, שעכשיו זה כבר שווה לך, שזה שווה לך. אם זה טיפה, אם אתה טיפה אחת רוצה להיות בריא, רוצה להסביר את זה? תסביר את זה. כן, אבל אז היא לא נהנית מזה שהיא בריאה. כמו שהיא... נכון, זה משהו אחר. זה סוג אחר. לא, אבל אז אתה יכול לצמצם את עצמך, יש כבר יותר מרחב. אתה יכול להגיד, טוב, עכשיו אני גם רוצה להיות יותר בריא. עכשיו אני רוצה, לא, כי הוא אומר, אתה נכון שזה שווה, אז אתה בעצם מפסיד את ההנאה היתרה. נכון, נכון. אני בריא, זה כיף. בסדר, בסדר, אבל נכון, אתה צודק, אבל אז אתה יכול לצמצם, אבל אתה גם אלוהים וגם צמצם. וזה, וכל זה המשחק בעצם. רגע, אבל תסביר את זה, חברים, אני רוצה שתבינו, כי זה הסיפור של השווה. יש לך את החוויה של השווה רק ביום שהכל טוב לך והכל רע לך באותו מידה ממש. לא אכפת לי אם זה הכל רע לך באותו מידה או הכל טוב לך באותו מידה. עיקר שזה באותו מידה. שזה נשמע בעליל, מה? זה נשמע מטורף לך. אתה קולט את הגל שאתה יושב על הכיסא, אתה אומר כל האפשרות טובות לך באותו מידה. כאילו זה... גם רעות לך באותו. זה לא משנה, בשורה התחתונה אני לא רוצה לשנות. לא אכפת לי, למה? אבל מה אתה מרגיש שהכל טוב והכל רע באותו מידה? אתה מרגיש באותו מידה. אתה מרגיש טוב ורע באותו מידה. אתה מלך, כי אתה יכול עכשיו לשחק. לא יודע, אתה לא מגדיר. אתה מלך ועבד, לא? אתה גם מלך וגם עבד. גם כן. אתה הכל, אתה סך כל הדברים. אתה הכי מאוזן. אוקיי, ועכשיו... אוקיי, המילה מאוזן, בוא נגיד שאין לה איפה. תמיד זה ביחס למשהו. אם אתה אומר מאוזן, זה זה וזה בו זמן. אנחנו יכולים להגיד שאחרי שיש לך את זה, אז כבר כל מה שיקרה לך טוב לך באותו מידה. או רע לך באותו... זה לא... זה... יש את כל הצדדים, מה שאני תמיד מסביר. זה גם בכל מקרה רע, זה גם בכל מקרה טוב, וזה גם בכל מקרה לא משנה. תבינו, אבל רגע, אני אחזור על זה עוד פעם. החוויה, אני לא רוצה לשנות את המציאות, מגיעה רק כאשר אתה חושב שהכל טוב, או כשאתה חושב שהכל רע באותו מידה. לא אכפת לי איך תגיע לזה. או שתשכנע את עצמך שהכל רע, או שתשכנע את עצמך שהכל טוב, או שתשכנע את עצמך שהכל טוב ורע, וגם את ההיפוך, העיקר זה בסוף שזה יהיה לך שווה. לא משנה איך תגיע לזה. העיקר שבסוף זה יראה לך שווה באותו מידה. יכול להיות שתגיד הכל רע, יכול להיות שתגיד הכל טוב, ויכול להיות שתגיד, יש 100 סיבות שזה טוב, יש 100 סיבות שזה רע, יש 100 סיבות שזה רע, 100 סיבות שזה טוב, ולכן יתקזז. העיקר שזה יהיה לך שווה בסוף. שווה זה חוויה חדשה בקטלוג. שאלה לך אותו קודם. אוקיי, תמשיכי. עכשיו, הבנתם... זה בעצם התוספת. כן, זה ההבדל בין ה-99% ל-100%. זה ההבדל המהותי, כי כל הזמן שאתה... כחוט השערה, אתה חושב שזה יותר טוב מזה, אתה עדיין לא על השווה. שווה, כאילו כשהגעת ל-100%, אז יש לך חוויה חדשה. אוקיי, ואיך מגיעים ל-100%? על ידי שרואים את ההיפוך. גברת. איפה בו? למה בו? את רוצה צייה לבת. טוב, ואיך מגיעים להיפוך? והיא חושבת שהוא מבין אותה. בו. טוב, ואיך מגיעים להיפוך? לוקחים את הנושא עצמו. תקשיבו. ורושמים כל הדברים שאני רוצה... כל הסיבות. משחק של יש ואין. אפשר לפצל את זה לי. יש לי, אין לי. תלבישו על זה מה שאתם רוצים. יש לי בחירה, אין לי בחירה. יש לי בחירות, אין לי בחירות. לא, בוא ניקח על יש ואין. יש לי... בחירה, אין לי בחירה. יש לי כבוד, אין לי כבוד. יש לי אהבה, אין לי אהבה. יש לי זוגיות, אין לי זוגיות. יש לי בריאות, אין לי בריאות. אוקיי. אני רוצה את הבריאות, כל הדברים למה אני רוצה, כל הסיבות למה אני רוצה, וכל הסיבות למה אני רוצה, למה אני לא רוצה להיות חולה. לקחת את הנושא ולרשום את כל הכיוונים. קודם כל, למה אני כן רוצה. למה אני בעד שיהיה לי, ולמה אני בעד שלא יהיה לי. זה אותו דבר הכפוך. אוקיי, ואז הבן אדם יושב לרשום, למה שאני ארצה להיות חולה? דוגמה, למה שאני ארצה להיות חולה? איך עוברים את הפריצה דרך הזאת? הסבר הזמן, לא? הסברנו ש... יש לו מלא סיבות. איך הוא מתגבר על הרמת הסיבות? הוא הופך אותם פשוט. איך הוא הופך אותם? לא, אנחנו לא חיינים.
על ידי שהוא שואל את עצמו, הולך צד אחד אחורה. הולך פנימה, מה מפריע לי באמת? ממה אני באמת פוחד? עד שהוא מגיע למהות שהיא כזאת או אחרת, ומנסה לבדוק אותה. עד שהוא בודק אותה, מה הוא מגלה? את ההיפוך שלה. כן, שזה לא באמת משנה לו, אם הוא... לא, הוא מגלה גם אתה לא משנה, וגם את הצד הזה, וגם את הצד הזה. זה הכי פה, זה סוג של כאילו פיינג, כאילו, אני גם מדמה את זה כל הזמן, כאילו, זה בא, את נוגע, וכל זה, חברים פה. אפשר לעשות איזושהי דוגמה למשהו אחד? כן. תהליך כזה? הנה, עשינו, תבחרי נושא. למה את רוצה להיות פריאה? חולה. לא, מה את לא רוצה שיקרה? מישהו אמר לי שהוא לא יודע מה הוא לא, מישהו אמר לי שהוא לא יודע מה הוא מפחד. אמרתי לו, אתה לא מפחד משום דבר. יש משהו שאתה מאוד רוצה שיקרה? בבקשה. יש משהו שאת מאוד רוצה שיקרה? יש משהו שמאוד חשוב לך שיקרה? זוגיות. יפה, פירושו שאת מאוד לא רוצה להיות לבד. פירושו שאת מפחדת מלהיות בודדה. בסדר, זאת עוד דבר, רק הפוך. מה, לא יודעת את זה? אם את מאוד רוצה, זאת אומרת שאת מאוד לא רוצה את ההיפוך. מאוד פשוט. יודע, אני חושב מאוד. אוקיי. נו, מה אנחנו עושים? אוקיי, למה אני רוצה? למרות שזה לא קשה, מה? קשה למצוא סיבות למה את רוצה? זה דווקא קל יחסית. זה קל. זה קל יחסית. זה קל. נכון. אוקיי, אז... למשל, אני לא רוצה שיפטרו אותי... שמה? זה גם יחסית קל. ואיך יהיה לנו עוצמתי? קור. ילדים, אם אני לא רוצה. מה? אם אני לא רוצה. נכון, אז תסבירי למה את כן רוצה. מה? להגיד אני לא רוצה, פירושה אני מפחדת שיהיה לי. זה אותו דבר. אבל אני כן רוצה? הנה, גם זה תמצא סיבות. כן, גם זה אפשר למצוא. זה דברים שאין להם קונצנזוס. בסדר, נו, אז אם יהיה תמציא למה טוב שיש, אם לא יהיה... כן, אפשר למצוא. אוקיי, אז אמרי, נו, הכי קשה. אולי. כן, נראה לי שזה הכי בכיוון. הבסיסי ביותר. השורש, זה אני לא רוצה שיהיה נגד רצוני. שכנע אותי למה שאין לי אינטרס שיהיה נגד רצוני. זה הכל, אם פתרנו את זה, סגרנו את כל הסיפור. נכון? הבנתם? מה הבנתם? מה הבנת? מה השורש של כל הלא רוצה? זה... אם זה נגד רצוני, אז ככל... זה לא טוב בשבילי. זאת אומרת שמה הדבר אחד שאם הצלחנו להפוך אותו, סגרנו את הכל? שמה? אם תצליחי להבין את ההיגיון, אני רוצה שיהיה נגד רצוני, אז פתרנו את כל הבעיה. אני רוצה לאכול. עכשיו, זו שאני רוצה שיהיה כרצוני, שאני אוכל. או שאני רוצה שיהיה נגד רצוני, שאני לא אוכל. אני רוצה לחיות. זו שאני רוצה שיהיה כרצוני לחיות. או שאני רוצה שיהיה נגד רצוני למות. לא משנה. בסוף זה אני רוצה שיהיה כרצוני, או אני לא רוצה שיהיה כרצוני. אבל בשביל להנות מהדבר, איך אני לא לרצות את הדבר? צריכה לרצות, שיהיה הפוך ברצונה. זה מה שאני אומר, שהיא צריכה לא לרצות שלה. זה לא רק תשכנע אותי למה שלא יהיה אכפת לי שיהיה נגד רצוני, תשכנע אותי למה כדאי לי שיהיה נגד רצוני. כן, דוגמה, אם את לא תרצי את הדבר, אז לא תהנה ממנו.